אתה הוא אדוני אלוהינו, שהקטירו אבותינו לפניך, את קטורת הסמים, בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה, ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעד לך שם, קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר, והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר בהטיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. צאנו רבנן, פיתום הקטורת כיצד? 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות החמה, מנה וכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים, שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלוך אופניו ביום הכיפורים, ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. 11 סמנים היו בה, ואלו הן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 מנה, מור וקציעה ושיבולת נרד וחרקום, משקל 16 מנה, הכוס 12, קילופה 3, קינמון 9, בורי קשינה 9 קבין, יין קפריסין סין תלת וקבין תלתה. ואם לא מצא יין קפריסין, מביא חמר חיבר עתיק, מלח סדומית, רובע, מעלה עשן כלשהו. רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהו. אם נתן בה דבש בסלה, ואם חסר אחת מכל סמניה, חייב מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שרף, הנוטף מעצי הכתף. בורית קשינה למה היווה, כדי לשפות בה את הציפורן, כדי שתהיה נאה. יין קפריסין למה הובא, כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהיה עזה. והלא מרגליים יפין לה, אלא שאין מכניסים מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניא רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר הדק היטב הדק, מפני שהכל יפה לבשמים. פיתמה לחצאין כשרה, לשליש ולרביע לא שמן. אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר אחת מכל סמניה, חייב מיתה. תני בר כפרה, אחת ל60 או ל70 שנה, הייתה באה של שיריים לחצאין, ועוד תני בר כפרה, אילו היה נותן בה כל טוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ירחה. ולמה אין מערבים בה דבש? מפני שהתורה אמרה, ככל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה לאדוני. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב, סלע. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיעה, המלך, יעננו ויום קוראנו. וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים,
כימי עולם וכשלים קדמוניות.